אתה כל פעם חוזר על המילה ארס, ואני אריב איתך על זה. בוא נריב, אורי. אני לא... המילה ארס היא קשה לי. היא קשה לי כי להגיד ארס היא כמו להגיד יהודון. זה שווה ערך אצלי בראש. מה זה ארס? בוא תקרא לילד בשמו. אני אומר, בואו נקרא לילד בשמו. ארס, אני משייך לזה תמיד למזרחי, כי תמיד אתה אומר, ארס זה מזרחי. אז בוא נקרא לילד בשמו. למה אנחנו קוראים לזה ארס?